בשבילם לעשות איתך שלום, זה כמו בשבילך לאכול כזית חזיר. ועכשיו אם הם לא ייתנו לנו לגמור את זה, זה יהיה הסוף, כי זה יביא אותנו לקצה, ובקצה, אם אנחנו לא ננצח את החמאס, תהיה מלחמת עולם, להערכתי. הולכת להיות פה מלחמה איומה ונוראה. האנשים שאני פגשתי במהלך הקריירה שלי כחוקר בשבק, חלקם דומים לאישיות של אנשי הנוח'בה שפגשנו בשבעה באוקטובר, וחלקם פחות. העיסוק בחקירות הוא תמיד היה עלום, כי אנחנו, שירות ביטחון כללי הוא הגוף החוקר הכי מיומן והכי קטלני בהיבטים של הגעה לחקר האמת. לפעמים בעניין של דקות, להבין פצצה מתקתקת. כן. להביא גם את המידע, את ידיעת הזהב שתוציא עכשיו פעולה. כן, שתסכל פיגוע. והמיומנות שלנו באה לידי ביטוי בשני כיווני פעולה מרכזיים. כיוון פעולה מרכזי אחד זה יכולות, מיומנויות שכנוע מאוד גבוהות, והדבר השני שמשתלם לנחקר, למחבל, לתת לך את המידע שאתה רוצה, שמשתלם לו. כן, אתה ממש אסטרטגיה שלמה של ללמוד שכנוע. שזה, בוא נגיד כבר עכשיו, זה לא עניין של כסף. זה לא, ככה מיליון שקל תביא לי מידע, זה לא שם. פעם היה לי אירוע כזה של מישהו שהצענו לו הרבה כסף, הוא אמר לי, תחכה פה, אני בא מחר עם פי שתיים, תעבוד אתה איתי. איך אתה מביא בן אדם שמבחינתו להרוג אותך, מבחינתו להרג בעצמו ובלבד שהוא יהרוג אותך, בסוף לדבר? כן. זה מה כבר יש לאיים עליו? אתה רוצה את כל הקורס בדקה. כן, אם אפשר. אז אני חושב שיש לנו, אנחנו מכירים כמה מניעים שנמצאים אצל את העשרת הגדולים של כל בן אדם, ואנחנו במסגרת ההיכרות שלנו עם הנחקר, גם מהמקרה, אנחנו מכינים את התיק לפני, וגם בשלב המעצר והשיחה איתו, אתה יודע למסגר ולעשות איזה סוג של פרופיילינג, ולדעת לעשות איזשהו סקרינינג על מה המניע יותר חזק, ולנסות לדבר אליו. אני לא אגיד יותר מזה. תראה, אנחנו מדברים על גורם שהוא חי בממדים שונים מהממדים שאנחנו חיים בהם. אתה משתמש במילים יפות, אתה גורם, כאילו אנחנו פה באיזה בעולם. אנחנו מדברים על הערבים, על החברה הפלסטינאית, כן. אוקיי, אני לא אדבר על כל הערבים בכל העולם. כן. החברה הפלסטינאית היא חברה דתית. היא חברה דתית, אנחנו חברה חילונית. אתה חובש כיפה ואתה עדיין מחזיק בסוג מחשבה שהוא מחשבה חילונית. זה הכאן, עכשיו, מה אני עושה כדי לשפר את המצב. והם חברה דתית. זאת אומרת, האידיאל שלהם הוא בכלל לא בעולם הזה. הוא בכלל בעולם הבא. זאת אומרת, כלים של הרג ולה בכלל לא מאיימים עליהם. הם לא מאיימים עליהם. האידיאל שלו הוא שם. האידיאל שלו הוא שם. זאת אומרת, מה שמשותף לכל אלה שאני חקרתי, שחקרתי שני אנשים, שהפעילו בשני הזדמנויות שונות את המטען להתפוצץ פיגוע התאבדות ולא עבד להם, אוקיי? ומה שמשותף להם ולנוחבות זה שהנוחבות גם אמרו להם, אתם יוצאים רוח הבלה רג'ה. זה אתם יוצאים, אתם לא חוזרים. זה אתם יוצאים לעמלי הסטישדי, אתם הולכים למות. והם יצאו, מי שחזר חזר, אבל הם יצאו מתוך השלמה. מי שחזר מאוכזב שהוא חזר? אני לא חושב שהוא מאוכזב. אבל מי שיצא, יצא מתוך הבנה והשלמה שהוא ממלא את הייעוד שלו. הייעוד שלו זה לכבוש את האדמה שקוראים לה פלסטין. ואם צריך למות על הדבר הזה, המוות הוא רק ההמשך של החיים האלה. כן. ומה שקרה בעזה זה שאנחנו, באדיבותם שלה ובלחצה ובלחץ של האמריקאים, נתנו לעשות בחירות ב-2006, נדמה לי, ומה שקיבלנו שם זה חמאסטן. זה פתאום אפשרנו להם שחמאס פתאום יעלה. פתאום מגורמים כאלה ואחרים שהיו גם חמאס, פתאום הכל נהיה חמאס. זאת אומרת,
אתה חזרת מרפיח, אתה מבין שבעזה יש חמאס, כולם חמאס. כולם. כולם חמאס. הבן שלי גם מבין את זה. הוא היה 120 יום, לפני שהוא יצא למלחמה הזאת, הוא חושב שאבא שלו אומר דברים שזקנים אומרים אותם, והוא חזר והוא אמר, וואלה, כולם חמאס. אנחנו יהודים, ואנחנו מערביים, ואנחנו רוצים לא רק לחיות, אנחנו רוצים שיהיה בשביל מה לחיות. ואנחנו נתפסים באמונה שלנו, אנחנו אוהבי שלום ורודפי שלום. והצד השני, אין לו את זה בלקסיקון. ממש, אתה יודע, לא פגשתי את המילה שלום. פעם אחת, לא בבית ולא באף בית ספר שהייתי, לא בג'באליה ולא בחנונס. אנחנו בכל הערים שלנו, בנתב"ג, יש לך שלט שלום בכל השפות. לא פגשתי את המילה שלום פעם אחת בעזה. אתה לא בר שלום איתם. תקשיב, בשבילם לעשות איתך שלום, זה כמו בשבילך לאכול כזית חזיר. אתה מוכן לעשות את זה? אתה מוכן למות ולא לעשות את זה, אתה מבין? כן. זה בשבילם שלום. מוסלמי יכול לעשות שלום או אי לוחמה עם יהודים בשני תנאים בלבד. זה נקרא דוף אל מומינין ומסלחת אל אומה. חולשת המאמינים וטובת האומה. רק שהם בנקודה כזאת שהחולשה שלהם היא כל כך גדולה שטובת האומה זה לעשות שלום כדי לא למות, רק אז הם יעשו איתך חוזי לוחמה. ואם אתה מבקש מהם שלום, זה הוכחה לזה שאין חולשה, הם לא יכולים לעשות את זה. זאת אומרת, כשאתה היום מתחנן אליהם להפסקת אש, אתה בבעיה, כי אתה אומר להם, וזה יחיא סינואר, מה שהוא עושה עכשיו, מה שהאמריקאים גרמו לו לעשות, זה להיות יותר עקשן בעמדות שלו, ולא לזוז מילימטר. למה? אין חולשה. כי באמצעות הסבר, הסבלנות, אנחנו מנצחים. הנה, מה הוא אמר אחרי חודש לחימה, מה אחרי חודשיים לחימה, מה אחרי שלושה? הוא אומר, חכו, לעצמו הוא אומר, לכולם, חבר'ה, עוד חודש הם יישברו. הנה, זה קרוב. עכשיו זה קרוב יותר מתמיד. חבר אישי שלך, מישהו שהיה מפקד שלך, נדב ארגמן. לפני רגע ליקדת לי את שתי הזירות. אמרת לי, אל תדבר רק על נוחבה ועזה, תדבר עליהם כי זה חברה ערבית, דתית, פלסטינאית, חד הם. ואני איתך. אבל נדב ארגמן, ראש השירות שהיה מפקד שלך, אמר ממש עד לא מזמן, שביום שאחרי צריך לתת את עזה לרשות הפלסטינאית. מה, איך ראש השירות אומר משפט כזה, כשאתה כמישהו שפגש מדי יום מחבלים, אומר לי, תשמע, אחד הם. אין הבדל. תראה, אני לא בבעיה עם העניין הזה. תיישב לי אותה. אני אשב לך אותה. תראה, קודם כל, נדב זכותו להחזיק בדעות שלו, וזאת זכותו להיות טועה. ואני חושב שבעניין הזה הוא טועה. ואני מכיר אותם, אני מכיר אותם יותר טוב ממנו. מכיר אותם הרבה יותר טוב ממנו. ולכן דעתך היא? אני אמרתי, אני אגיד גם את דעתי. אבל אני חושב שהוא טעה גם לפני כן. אני חושב גם כשנדב ארגמן דיבר על הלגיטימציה לסרבנות הוא טעה. וזאת הייתה טעות קשה שאני התפלתי שאיש במעמדו, הוא לא חבר אישי שלי, אבל הוא מפקד והוא מפקד מוערך שלי. חשבתי שהוא טועה כשהוא אומר אותה. אמרת לו את זה? סימסת לו? לא סימסתי לו ולא אמרתי לו, אבל אמרתי את זה. וזה, האמירה שלו, זאת האמירה ששלחה אותי לביטחוניסטים. כי אני אמרתי שזה העת לקום ולעשות מעשה. עד עכשיו שתקתי, כתבתי בקבוצות, הבאתי את דעתי, אבל זה העת לעשות מעשה, כי אני אמרתי לחבר טוב שלי, החבר הכי טוב שלי היה איתי בהכשרה באולפן, בחדר. היינו כמה חודשים לפני כן בטיול ביוון, ואמרתי לו, תראה, אני מבין את מה אתה אומר, ואני גם מכיר אותך, כולכם ציונים, ולגיטימי שתחזיק בדעות שהן דעות שמאפיינות את השמאל. אני יודע שתהיה מלחמה, כולכם תרוצו ואף אחד לא יסרב. אבל מה שאתם לא יודעים זה שהערבים לא יודעים את זה. אתם לא משקרים אותי, אתם משקרים אותם. זאת אומרת שבעצם האמירות, תהיה לנו מלחמה. בעצם האמירות שמעודדות סרבנות, אתם מעודדים את האויב להבין שזאת את שעת הרצון שלו. ככה אני חשבתי. ולצערנו צדקת. ואני חושב שצדקתי, צר לי, אבל נדירים האנשים שיודעים לעמוד ולהגיד, חבר'ה, המלך עירום. הייתי מצפה לאור מה שאתה אומר, שכל מי שנתן את הערכות המאוד מאוד מלומדות שהאויב מורתע, ואין לו שום אינטרס לפתוח במלחמה, ושיש לו המון מה להפסיד, הייתי מצפה שכל מי שנתן את הערכות האלה יום אחרי השבעה באוקטובר, שיהיה צנוע. מה שבמרוקאית אנחנו אומרים קצת חשומה. קצת בושה. כן. אבל זה לא קורה. אותם אנשים
מסבירים לנו עכשיו למה טעינו אנחנו, לא הם. תראה, זה עדיין אותה קונספציה, ואני חושב שבמידה רבה הם עושים את זה עכשיו כי הם צריכים להרגיע את המצפון שלהם. זה מה שאני רואה את זה. אבל אני לא רוצה להרבות, כן. להרבות ריב ומדנים בישראל. מה שמנצח לנו עד עכשיו זה האחדות שלנו. אני חושב שמה שמנצח לנו זה זה שאתם בטנקים והחירניקים עם הבן שלי והחברים שלו, הביחד שלהם וההבנה, אתם כבר אי אפשר למכור לכם את הסיפור, אתה יודע, והחברים שלך משמאל ומימין, במחלקה יודעים ובפלוגה יודעים שכולם שם חמאס. אנשים לא מבינים את זה, תראו. מלחמת יום הכיפורים היא הייתה איום קיומי על מדינת ישראל. הבנו את זה תודעתית כבר ביום הכיפורים. אתה עוד לא נולדת, אז נכון. אני מניח. אני בתור ילד זוכר את זה. ידענו שיש איום קיומי על מדינת ישראל. חורבן בית שלישי דובר. עמדנו בפני חורבן בית שלישי, ממש. והיום אנחנו תודעתית לא מבינים את זה. אבל אנחנו באותו מקום אפילו יותר גרוע. לא מבינים את זה. והכי גרוע זה האמריקאים שהובילו אותנו לשם. הם לא מבינים את זה. זה הכי גרוע מבחינתי. הם שלחו אותנו לעשות את... הם היו השושבין של הסכמי אוסלו. אנשים קיבלו על זה פרסי נובל. אוקיי? וזה בסוף תהליך שבו לקחנו ועשינו לעצמנו בגוף השתלה של סרטן. ואחרי זה ב-2006 הכריחו אותנו לעשות בחירות בעזה. וכאילו נתנו בוסט לסרטן הזה. המלכנו בעצמנו את חמאס שם. מה זה אנחנו? נתנו סטרואידים לסרטן הזה לגדול. ולא הקשיבו לנו. ועכשיו אם הם לא ייתנו לנו לגמור את זה, זה יהיה הסוף, כי זה יביא אותנו לקצה, ובקצה, אם אנחנו לא ננצח את החמאס, תהיה מלחמת עולם, להערכתי. הולכת להיות פה מלחמה איומה ונוראה. למעשה באת ואמרת לנו, תשמע, הפלסטינאים בעזה וביהודה ושומרון חדם, זאת אותה גישה, שניהם חמאס, שניהם גם בעד לעשות, ומאמינים בטבח של השבעה באוקטובר, אם רק היו יכולים לעשות אותו ביהודה ושומרון. אז אם חדם, גם הפתרון צריך להיות זה, בין עזה לבין יהודה ושומרון? אנחנו חייבים פה להבין שהפתרון הוא לא פתרון של שנה. זה מה שניסו לעשות באוסלו. מה חשבו, שב-94 היו למדשאות של הבית הלבן, וב-96 הכל יהיה בסדר? אז הכל יתפוצץ. זה המזרח התיכון. הזמן שעובד פה הוא זמן אחר, הוא זמן מזרח תיכון. פעם שאלתי מקור שלנו בדרום, כמה זמן תיקח לך המשימה? אז הוא אמר לי, אבו עשר סגייר. מה זה אבו עשר סגייר? זה בערך 10 סיגריות. מה זה 10 סיגריות? זה לא מדליקים מחבים, מדליקים מחבים. זה מדליקים, שותים קפה, מדברים, הולכים, זה יום. זה לא 10 סיגריות, 10 סיגריות זה 50 דקות. זה העניין, אנחנו צריכים להבין שצריכים פה, אתה לא יכול לשנות תרבות של עם בשנה או בשנתיים. ולכן אתה אומר לצופים בבית, כשאתם עומדים עם סטופר לצבא ולממשלה ולמערכת הביטחון, אתם רק מחלישים אותם. בטח, זאת המחלה, אחת המחלות הקשות שלנו, שלום עכשיו. מה זה תמונת ניצחון בעזה? תמונת ניצחון בעזה זה שמבחינתי סינואר מרים ידיים. לא יקרה, אתה יודע שלא יקרה. בסדר, אז שימות. אני אומר, תראה, כשאתה תשמיד את הרוב המכריע של הכוח הצבאי שלו, ואת היכולת שליטה האזרחית שלו, ותשחרר את החטופים, זה ניצחון. יכול להיות שזה כמה תמונות, אבל זה ניצחון. אנחנו צריכים לזכור, הפוטנציאל הוא ענק אחרי זה. אבל כדי להגיע, התנאי, תנאי התנאים, כדי להגיע למימוש הפוטנציאל, זה קודם כל ניצחון והכרעה של החמאס בעזה. אם אתה לא עושה את זה, כל מה שאתה עושה זה, אתה נותן לסרטן הזה לגדול שוב פעם, לאותם מימדים שהוא גדל. והוא גדל למימדים שהוא האמין שהוא יכול לכבוש את מדינת ישראל. זאת הייתה התוכנית. ממש. הם יצאו לשבעה באוקטובר מתוך כוונה לכבוש את מדינת ישראל. אנשים לא מבינים את זה.